מסירות נפש. אתה תעשה את זה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע וברכה והצלחה ונחת וילדים ואריכות ימים וזקנה ומה שאתה רוצה, הרחב פיך. אבל צריך למסור נפש. כל אחד צריך לעקוד את מה שהכי יקר לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו משאלות ליבו לטובה. אבל צריך לעשות מסירות נפש. לא מה שבא לי להיות דתי, אז יסתדר לי, אז בסדר, אז את זה כן, זה עוד אני לא במדרגה, זה אני כן במדרגה. אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא דברים, אתה צריך לתת דברים. כגודל המסירות נפש, ככה גודל הממתקים שתקבל מהקדוש ברוך הוא. אבל צריך מסירות נפש, מה שקשה לעשות, לא מה שקל. אז קל לי לקבל על עצמי קריאת שמע על המיטה, ואולי קצת שתי הלכות אחרי שחרית, ואולי קצת חוק לישראל נקרא, אולי קצת תהילים וזהו. זה לא מסירות נפש. אתה יודע בדיוק מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אתה יודע מה אתה חוטא. אתה יודע מה זה מסירות נפש. מסירות נפש. לכן יהי רצון שאנחנו נצא מהשיחה הזאת, שכל אחד יחשוב על עצמו מה המסירות נפש שאני אקבל על עצמי בשנה הזאת. איזה מסירות נפש שאני נותן מתנה לקדוש ברוך הוא.